יופי, תעצור רגע את הצילום, כי מה, איזה עוד קצת. שלום וברוכים הבאים, הנה קסם נוסף שאני הולך ללמד אתכם היום. הטריק הזה, הסוד שנמצא מאחוריו, הקוסמים הגדולים ביותר משתמשים בו לפעמים, ואתם הולכים ללמוד אותו עכשיו. אז בואו נלמד. הנה, אנחנו נבקש מהצלם שלנו ניטל, יש כאן שלושה מספרים, 1, 2 ו-3. אני מבקש שאתה תבחר איזה מספר שבא לך. מה שאתה רוצה, תחשוב טוב, זה חשוב, תחשוב טוב. 3. 3? אתה בטוח? בטוח. אתה רוצה להחליף את דעתך? לא. סגור את זה. סגור. אני עשיתי משהו שגרם לך לבחור 3? לא. אתה חושב שלא, אבל אני ידעתי. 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 אני רוצה שאתה בעצמך, אתה יודע, בגלל שאתה מצלם אז אולי יהיה לך קצת קשה, אבל אתה בעצמך יכול להפוך את המספר 3. אני רוצה שתראה שכתוב מאחורי קלף 3, ידעתי שתבחר 3. ידעתי. ידעתי. אתה שואל את עצמך, מה יש כאן וכאן? אז כמובן שכאן וכאן כתוב, לא תבחר אותי. אז אני ידעתי מראש שאתה לא תבחר את 2, לא תבחר את 1, וידעתי שתבחר 3. איך עושים את זה? בואו נלמד את סוד הקסם המדליק הזה. הקסם הזה למעשה לא תמיד מסתיים כמו שראיתם בסרטון. לפעמים הוא מסתיים אחרת. ואת האמת שהאופציה הזאת שכשהוא בוחר 3 היא טובה מאוד, אבל יש לי כיסוי לכל 3 האופציות. השיטה הזאת נקראת באנגלית multiple outs, או בעברית יציאות מרובות. כי לקוסם יש דרך לצאת מהמצב המביך שהוא הגיע אליו בהרבה הרבה דרכים. אם המתנדב שלנו בחר 3, אנחנו מסיימים את הקסם כמו שאני סיימתי אותו. בכך שאנחנו מראים לו שכתוב ידעתי שתבחר 3 מאחורי מספר 3, וכתוב לא תבחר אותי על מספר 1 ו-2. אם המתנדב שלנו בחר את המספר 1, אנחנו אומרים לו, תראה, אני ידעתי, ידעתי. כאן, כל הזמן על השולחן הזה, הייתה לי נבואה. יש לי כאן נבואה. אני אהפוך את הדף של הנבואה, אתה תוכל לראות שרשום, ידעתי שתבחר 1. אבל רגע, מה אם המתנדב שלנו בחר את המספר 2? אנחנו מסיימים את הקסם ככה. באמת 2? אתה בטוח? ידעתי. ידעתי שתבחר 2, ידעתי. תראה, כאן יש לי על השולחן מעטפה שכתוב עליה נבואה. בתוך המעטפה הזאת, שהיא סגורה ונעולה וחתומה בדבק, יש פתק. אפשר לתת לו בעצמו לשלוף את הפתק מתוך המעטפה. בפתק הזה כתוב, ידעתי שתבחר 2. אז למעשה יש לנו כאן הכנה לכל מצב. אם הוא בוחר את המספר 3, אנחנו מראים לו שכתוב מאחרי 3, ידעתי שתבחר 3, ושלא כתוב כלום, או שכתוב לא תבחר אותי מאחרי מספר 1 ו-2. אם הוא בחר 1, אנחנו פשוט מציגים לו את זה שכתוב כאן נבואה, הופכים, ומראים לו שכתוב ידעתי שתבחר 1. ואם הוא בחר 2, אנחנו מראים לו שכתוב כאן נבואה, פותחים את המעטפה ומוציאים את הפתק הזה מתוך המעטפה שכתוב עליו ידעתי שתבחר 2. בעצם מה שעובד פה על המתנדב שלנו, על הקהל שלנו, זה העובדה שהם לא יודעים שאנחנו מוכנים לכל 3 המצבים. כשאני מראה מעטפה שכתוב עליה נבואה, פותח אותה ומוציא את הפתק שכתוב עליה ידעתי שתבחר 2, המתנדב שלי לא חושב על זה שמאחרי המעטפה כתוב ידעתי שתבחר 1, ומאחרי הפתק מספר 3 כתוב ידעתי שתבחר 3. וככה אתם בעצם יכולים לדמות קריאת מחשבות אמיתית.